סטודיו וואי ספורט ויטנס סטודיו בראשון לציון. והיום אני אדבר איתכם על פרפר בזווית חיובית. שמים את המשקולות על הרגליים, שוכבים על הגב ומביאים את המשקולות, מרימים אותם כלפי מעלה, מחזיקים את המשקולות בצורה מקבילה, מכניסים אוויר, פותחים את החזה, מוציאים את שרירי הבטן, ופותחים את הידיים בצורה רחבה, עד למתיחה, מחזיקים אותה שנייה, שתיים, סוגרים, לא נוקשים את המשקולות, מוציאים אוויר. נבצע את הפעולות האלה, בהתאם לכמות החברות, חוזרים בצורה מבוקרת ובטוחה, וזה לגבי פרפר ושיפוח חיובי משקוליות יד.